פה, וגם שני הבתים פה חטפו אותו, אז זה ממש התפוצץ, התהפך, והנה הוא התהפך מהפיצוץ. اسمع نحن نروح على الجورة כאן ביישוב מורשת אתם יכולים לצפות בממדי ההרס של הרקטה הזאת. כל כך הרבה בתים נפגעו, המכוניות כאן מסביב פשוט עפו באוויר מהעוצמה של ההדף. אחת המכוניות ממש כאן נכנסה לתוך החצר של השכנים בסמוך למקום הפגיעה הישירה. כאן הייתה הפגיעה הישירה למעשה, ואנחנו רואים כאן את המכונית, אחת המכוניות של השכנים שעפה על החצר. רואים כאן מאחוריי את הנזק של הרסיסים לבתים. רקטה אחת מה שעושה כאן, 3 פעמים במהלך הלילה מעד השעה 3 נשמעו כאן האזעקות באזור היישוב מורשת, וכאן אנחנו רואים את התוצאות. רקטה נוספת פגעה ברחוב המקביל למעלה, וגם שם הנזק כבד ורב. אז כאן אפשר לראות מה התוצאה של הירי הזה. בעקבות המטחים האלו, חיזבאללה וצה"ל ממשיכים לתקוף בלבנון. וזו מלחמה, כך נראית מלחמה, שרק יהיה כך, בלי נפגעים בגוף, אבל יש פה נפגעים בנפש וגם נזק רב לרכוש.